בזוהר הקדוש ובשאר הספרים הקדושים כתוב שלמעשה דנים את האדם כל יום, ובפרט בפרט דנים את כל העולם, הן בכלליות המדינות, העמים, והן בפרטיות של כל אחד מאיתנו, בפרט בימי ראש השנה, עשרת ימי תשובה ויום הכיפורים. הדין שדנים אותנו בימים האלה זה מחולק מאוד, יש הרבה מאוד בתי דין בשמיים, בכללות יש 24 בתי דין, אבל יש פירוט של 24 בתי דין בשמיים. הדין שדנים אותנו זה מה לתת לנו במשך כל השנה הקרובה. לפי המעשים שלנו, לפי ההתעוררות שלנו, כך דנים אותנו. צריך לדעת שהתפילה, התשובה, ההתבוננות, הרצון של האדם מאוד מאוד קובע בדין שלו. וגם אם האדם עשה טעויות במשך השנה, וכולנו בני אדם, ויצרה של הדור שלנו הוא יצרה מאוד מאוד קשה. זה לא מאוד קשה להתמודד איתו, ועל הדור שלנו מתקיים מאוד, אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. אבל הקדוש ברוך הוא נתן בחודש אלול ותשרי, הוא נתן לנו תקופה שבהם אנחנו יכולים לתקן את הכל. צריך מאוד להתחזק ולדעת אחרתה, ההתבוננות שלנו, הבקשת סליחה, הרצון שלנו לחזור בתשובה פועל מאוד מאוד. ועל זה רבנו אמר, אם אתה מאמין שיכולים לקלקל, תאמין שיכולים לתקן. לקלקל אנחנו מאמינים שעבירות, טעויות שעשינו, הן מקלקלות. אבל אנחנו צריכים גם להאמין בהמשך מה שרבנו אומר. תדע לך, תשובה מועילה מאוד. עכשיו זה התקופה הכי חזקה, הכי עוצמתית במשך כל השנה, שכל אדם על ידי ההתעוררות שלו יכול לתקן את הכל. זה, והבתי דין למעלה צריך לדעת זה ממש כפשוטו. יש דיינים למעלה, ויש כל מעשינו כתובים וחתומים בספר, וזה עולה למעלה, זה מגיע למעלה, דנים בכל אחד ואחד מאיתנו באופן פרטי. אבל התשובה שלנו, הרצונות הטובים שלנו, התפילה שלנו, ההתקשות שלנו עם הצדיקים, פועלת יותר מכוח העבירות, כי מידה טובה מרובה פי 500. לכן, אם אנחנו מתעוררים בתשובה, בתפילה, ברצונות טובים, בוודאי ובוודאי שאנחנו יכולים להמתיק את הדין. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.